שלום לכל המשפחה המיוחדת והגדולה. אנחנו כאן משוחחים עמכם ופוגשים אתכם, וכמה טוב שברוך השם אנחנו יכולים כרגע לדבר גם אם בדרך הזאת ועוד לא בצורה ישירה. אבל הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לאט לאט סבלנות. יצאנו ממצרים ולא מיד קיבלנו תורה, אלא הלכנו בדרך שסופרים 49 ימים של עומר, עוד יום ועוד יום עובר, וכך לאט לאט עד שמגיעים אל הרגע המיוחד, אל הרגע של מתן תורה. גם אנחנו עכשיו היינו תקופה לא פשוטה, ספרנו יום בבית ועוד יום בבית ועוד יום בבית, וזה כבר חודשיים, אבל עברנו ברוך השם פסח, והנה אנחנו מגיעים אל חג השבועות, ועכשיו כבר אפשר לצאת ולחזור לבתי הכנסת ולהמשיך הלאה בפעילות הגדולה. וידידי הרב לוי, וכל הצוות הנפלא, וכל הקהל הקדוש, כולנו ביחד, בואו נתפלל שאכן מתוך בריאות ושמחה נזכה כולנו לא רק לחזור לבית כנסת, אלא לחזור לבית המקדש, וביחד לשמוח בשמחת הגאולה שתהיה במהרה בימינו, אמן. אמן. תודה רבה. אני מודה לכם, ואני שוב מודה לכם על הזכות, אבל אני אשמח גם לשמוע שאתם מברכים עליו. אז אנחנו עכשיו רק שנייה. אבל השטק, צריך להוריד את השטק. אוקיי.